Good morning, everyone. Welcome to the Data, AI, and Machine Learning track. We're very excited to be here. We'll start in English, and then we'll switch to Hebrew for the first session. So my name is Guy. I'm a data platform MVP, and with me, Lior. Hello, everyone. Good morning. My name is Lior Armiev. I'm an AI MVP. So together we are leading this track, and we are really excited. There is a great lineup of speakers and sessions today. And I want to say just a few things, and then we'll start because we have lots of stuff to cover. We'll have sessions around 20 to 25 minutes, and then after each session, we'll have around 5 to 10 minutes Q&A. You are welcome to write any questions you have in the chat, and then we will do it during the Q&A. Also, after the event, I guess next week, we will send everyone links to the session recordings and also to download the slide decks, the session materials. So you will have everything after the event. Don't worry about that. And with that, I will switch to Hebrew now to introduce Lior for the first session. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים, בוקר טוב. ליאור בעצם יתחיל את ההרצאה הראשונה, ליאור, דאטה פלטפורם, סליחה, AI MVP, כמו שאמר קודם, סליחה ליאור, אני דאטה פלטפורם MVP, וזכינו בעצם שליאור יתחיל את הסשן הראשון היום, ליאור עובד ב-KPMG, מוביל את כל הנושא של AI, מוביל פרויקטים בתחום הזה, מדבר, ממרצה בכנסים, אירועים בכל העולם, תותח על בקיצור, וזהו, ונראה לי שנתחיל את הסשן, אליך ליאור. יאללה, בכיף. את האמת, יש לנו המון חומר וממש קצת זמן. אז מה שאני אעשה, אני אעשה דבר כזה. מי שמכיר אותי מהרצאות אחרות, אז מה שאני עושה זה בדרך כלל, אני כאילו מדבר הרבה ואז מראה קצת דמויים. אני אנסה להראות עכשיו חצי-חצי ולהראות כמה שיותר דמויים. אז קודם כל, שלום לכולם, ברוכים הבאים. באמת יום מדהים לשמוע על טכנולוגיה, על דברים מגניבים, MVP, זה בכלל תואר. חסר תקדים כאילו של מייקרוסופט שמאפשר לי כאילו בפועל לעשות המון דברים מגניבים ואני אשמח לשתף כמה שיותר כי זו המטרה במיוחד כאילו של האירוע הזה באופן כללי זה לשתף. אז אני רוצה להציג לכם היום איך עושים AI בלי לדעת AI. זאת אומרת הקונספט פה זה שאני ארוץ עכשיו ב-27 דקות שיש לי על איך אנחנו יכולים לעשות AI, בסדר? כל הדברים המגניבים שאנחנו רואים בטלוויזיה ושומעים עליהם, בלי באמת להיות איזה דאטה סיינטיסט, ובלי באמת עכשיו לשבת ימים ולילות וללמוד דברים מאוד מסובכים, שזה בדיוק הרעיון, זאת אומרת, אני רוצה ללמד את כולם, לעשות AI לכולם, זאת אומרת, כאילו שכל אחד בכל גיל יכול. זה ילד ממש חמוד, אודי, שפגשתי אותו לפני שבוע באינטרנט, שהילד בן 7, בסדר? והוא מאמן מודלים של בינה מלאכותית לראיית מכונה. בסדר? הבן שלי בן 6, אני נראה לי תכף יכניס אותו גם כן לעניין הזה. אז כולם יכולים, זאת אומרת, אני באמת, הילד הזה באמת קצת, כמו שנקרא, פתח לי את הראש לאיך להעביר את הידע הזה, איך לקחת דברים ולייצר דברים מדהימים, וכמה שבינה מלאכותית זה לא כזה בשמיים. זאת אומרת, כמובן שאם אנחנו מסתכלים עסקית, אנחנו צריכים להסתכל על זה עם כל הרבדים הכבדים, ולהבין איך זה עובד, ומה אנחנו רוצים להשיג והכל, אבל הקונספט של לקחת רעיון, ולהביא אותו לידי בשלות, כן? ולעשות מזה מוצר, זה משהו שכבר קיים, עם המון כלים שיודעים לעשות את זה, בלי באמת עכשיו להיכנס, שנקרא לקרביים של מה זה בינה מלאכותית, ומה זה מודל, ואיך מאמנים אותו, וכל הדברים האלה, אני אעשה... מה שנקרא, פירוק לגורמים של כמה דוגמאות מעולם הבינה המלאכותית, שבה אני אקח דוגמאות, ואז אני אציג לכם בפועל את הכלים שאיתם אנחנו יכולים להשיג את זה בצורה כזאת, מה שנקרא, אינסטנט. אז קודם כל אני אתחיל באנומלי דיטקשן, אחד הדברים באמת הידועים והמאוד נחוצים מבינה מלאכותית, זה למצוא אנומליות, בסדר? אני תכף נסתכל ונראה דוגמאות של זה. כל הנושא של פרדיקציה ופורקסטינג, אנחנו רוצים לדעת בפועל איך דברים יראו בעתיד, האם אנחנו צופים איזושהי תנודה, או אנחנו רוצים לעשות איזושהי קלסיפיקציה, האם בן אדם, לא יודע מה, הולך לקנות משהו או לא, האם מותר לעשות לו משהו כאילו, או לא, כל הדברים האלה נכנסים תחת באמת, בינה מלאכותית יותר קלאסית כזאת, אבל גם פה אנחנו נראה שאפשר לעשות את זה די מהר בצורה מאוד קלה. Computer Vision, אני מתאר לעצמי שכולם שמעו, ראו מיליון, מה שנקרא, מיליון סרטים ודברים שמראים, איך אפשר לעשות מכונית אוטונומית או דברים כאלה, אני אראה לכם איך אתם יכולים לעשות דברים לבד, בקלות, ממש
פתרונות כלילים ביותר, שהם גם פתרונות מאוד מתקדמים, זאת אומרת זה לא משהו שסתם ככה לעשות בבית בשביל הכיף, אלא משהו שאתם יכולים לקחת בשביל הארגון שלכם, ולהכניס באפליקציות שלכם ובפתרונות שלכם, באמת בצורה ממש קלה ופשוטה, ואני אסגור את הנושא עם צ'אטבוטים, אחד הנושאים המאוד מתוחכמים, שמתקדמים ממש יפה עם התקדמות הטכנולוגיה וה-AI, שמאפשרים בעצם לשוחח בצורה מאוד פשוטה, עם איזשהו נציג וירטואלי, כן? ומה שנקרא, נראה שאנחנו יכולים להשיג משם המון המון דברים, זאת אומרת, אני חושב שזה אחד השירותים שלוקחים נתח מאוד מאוד חזק בשוק, אנחנו לפעמים אפילו לא יודעים שהם נמצאים איפה שהם נמצאים, ואנחנו פשוט נגלה איך אפשר לייצר אותם ממש גם כן בכמה קליקים, לייצר שירות שיכול להיות זמין ברמה הארגונית, ולאו דווקא משהו כזה ניסוי קטן. אז קודם כל אני אתחיל באנומלי דטקשן, מה שאני אעשה, דרך אגב אני אראה איזשהו סלייד, ואז אני גם אכנס לדוגמה של הדבר הזה. אז אנומלי דטקשן, כמו שאתם מבינים, זה היכולת שלי לזהות איזשהו, בדפוס חוזר, בסדר? איזושהי אנומליה. תחשבו על מפעל, כן, על איזושהי מכונה שיש לה איזה רעש מסוים, אנחנו רוצים בפועל למצוא, מה שנקרא לזהות, איזשהו גליץ', או אם במנוע, כן, פתאום שומעים איזו חריקה, או משהו שהוא לא, מה שנקרא, לא אמור להיות שם, אז את הדברים האלה אפשר לעשות על ידי שירותים קוגניטיביים, בסדר? למייקרוסופט יש דבר כזה שירות קוגניטיבי, מה זה בעצם אומר? סט של כלים מאוד גדול ורחב בכל מיני נושאים, שמאפשר להשתמש בבינה מלאכותית, שכבר מה שנקרא יבנו אותה ולימדו אותה, וכבר עשו את כל ההכשרה שצריך, ואתם רק משתמשים בזה בתור נקודת קצה. זאת אומרת, אתם מספקים רק את המידע שלכם לניתוח, והמערכת מוזירה לכם תשובה, זאת אומרת, אתם מביאים תמונה, והוא אומר לכם בתמונה יש כלב, אתם מביאים רעש של מכונה, והוא אומר שיש פה בעיה. בסדר? זאת אומרת, כל הדברים האלה נכנסים תחת שירות קוגניטיבי פשוט, זאת אומרת, AI as a service, אוקיי? ויש פה באמת מלא שירותים, יש, אם אתם רוצים, יש הרצאות שלמות שאני עושה על שירותים קוגניטיביים, ואני רוצה להראות לכם, נגיד, דוגמה באמת של anomaly detection כזה, יש כל אחד כאילו יכול להיכנס באינטרנט ולרשום intelligent kiosk, בסדר? בגוגל, בבינג, לא משנה מי משתמש במה, ולהוריד את האפליקציה הזאת, מה שהיא עושה, היא מראה לכם את כל הסט שירותים שיש הקוגניטיביים של מייקרוסופט, ועושה דמויים, אתם יכולים לקחת כל אחד מהם ולבדוק אם ה-use case שאותו אתם רוצים להציג אפשרי בכלים האלה, בסדר? אז נגיד אחד ה-use cases שאני רוצה לראות לכם, נגיד זה anomaly detection, וכמובן איזה anomaly detection אנחנו יכולים לעשות, זה anomaly detection על sound, זאת אומרת אני עכשיו שומע בעצם את הקול שלי, אני מקליט את, את מה שאני מדבר, ואם אני פתאום מדבר בקול רם, אז אני מזהה את זה בתור אנומליה, בסדר? תחשבו שההשלכות של הדבר הזה יכולות להיות באמת לכל תעשייה ולכל פרויקט שאתם צריכים, שאתם יכולים לקחת את זה ובאמת לקחת ולמצוא אנומליות, בסדר? זו דוגמה קלאסית, כן, באמת אתם רואים את זה בלייב, הוא פשוט לוקח ומן הסתם מפרק את מה שאני אומר, אתם יכולים להפוך את זה ליותר רגיש, פחות רגיש, וכל הדברים האלה עובדים בלייב, ויכולים לעבוד על היסטוריה, ולהשוות מול דברים בעבר, באמת, אחד הדברים באמת מגניבים. עוד דוגמה, דרך אגב, סתם דוגמה לשירות קוגניטיבי, כן, זה שירות חיפוש, אתם יכולים לקחת ולעשות חיפוש מאוד מתקדם, שמכיל בפנים גם יכולות של OCR ו-NLP, וזיהוי של תווים ואמוציות, ובאמת, מה לא, סתם אחת הדוגמאות מאוד טובות לזה, זה נגיד יש את JFK-5, זה כאילו כל הפרטים שארצות הברית פתחו, כאילו לציבור הרחב שקשורים לרצח קנדי, ורק כמו שנקרא, תראו שנייה, שירות, שככה הוא עובד, כן? אתם פשוט מחפשים מילה, דרך אגב, המסמכים הם שלכם, לאו דווקא, זה לא איזשהו חיפוש באינטרנט, אלא חיפוש על המסמכים שאתם מספקים, ותראו לאיזה רמה זה מגיע, זאת אומרת, הוא מוצא בתוך המסמכים, ב-PDF'ים, הוא יכול למצוא את התמונה, הוא יכול למצוא את המילה, הוא יכול למצוא את כל הייחוס שיש למילים כאילו דומות, או סינונים שיש, נגיד, אם במקום רע שיש איזשהו סינונים למילה, כאילו באיזשהו, משתמשים במילה אחרת, הוא ידע למצוא את זה ולהציג לכם, באמת חיפוש מאוד מתקדם, יכולות ממש מתקדמות, זו דוגמה נגיד לשירותים קוגניטיביים, בסדר? שפה נגיד אתם רואים גם OCR, ויש פה search, ויש פה באמת מלא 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 יכולות, אז ככה, מה שנקרא, אני רץ על האופציה הראשונה שדיברתי עליה, זה שירותים קוגניטיביים שמספקים AI as a service, שאתם יכולים להשתמש בהם.
הדבר הבא זה להיכנס לכלי קצת יותר מתקדם וקצת יותר כבד, זאת אומרת, אתם יכולים לקחת את זה לכיוונים שאתם רוצים, כן? תלוי ברמת ידע שאתם רוצים להתעקש עליה, ונגיד ואתם רוצים לחזות איזושהי תוצאה, אתם רוצים לחזות מחיר של מניה, אתם רוצים לדעת במחסנים כמה מלאי אתם צריכים להחזיק, או האם צריך, לא, לא, צריך לתת או לא צריך לתת הלוואה למישהו, אז נושאים כאלה של קלסיפיקציה כזאת ופרדיקשן ופורקסטינג, זה משהו שאפשר לעשות עם כלי מייקרוסופט שנקרא Azure Machine Learning Studio, איך אני אכנס רגע ללינק הזה, אוקיי, מייקרוסופט Azure Machine Learning, זה בעצם פתרון שיש באזור שמאפשר לכם, גם אם אתם לא מכירים את עולם המשין לרנינג, וגם אם אתם לא מכירים את הדיפ לרנינג, ולא מכירים כאילו מלא מאיך באמת בונים מודלים, ואיך מאמנים אותם, יש אופציה, בסדר, ליצירה מהירה של איזשהו מודל חיזוי או מודל קלסיפיקציה, בסדר, בלי באמת להכיר את כל הפרמטרים, ללכת יותר על הכיוון של, טוב, תיתן לנו את כל מה שאתה יודע, ואנחנו ננסה לבנות מזה. שוב, זו לא הדרך הנכונה לעבוד, לא עובדים עם AI בצורה כזאת, אבל מי שכן רוצה להתחיל ללמוד, להיכנס לעולם הזה, כן רוצה להבין איך עובדים כאילו עם כל המודלים השונים ודברים כאלה, אבל בלי עכשיו לכתוב קוד, הרי כל ההרצאה היא שאנחנו לא כותבים קוד, אז הקונספט הוא מאוד פשוט, אנחנו יכולים לספק למערכת דאטה סט, בסדר? זה יכול להיות טבלה, זה יכול להיות ממקור חיצוני, סתם דוגמה, אני יכול לקחת איזשהו אקסל שיש לי, וממש להכניס מה שנקרא רק את הקובץ, הוא יפרק אותו לגורמים שלו, נגיד, סתם דוגמה, כן? זה פשוט לוקח, כאילו זה לוקח זמן לרוץ, אז אני לא באמת יפעיל את הדבר הזה מאחורי הקלעים, אבל נגיד, בוא נראה, הנה, אוקיי, יש לי איזשהו קובץ של נתוני בנקים, עם הלוואות, לדעתי זה כאילו זה בדיוק הנושא של אם אני רוצה לתת הלוואה או לא רוצה לתת הלוואה למישהו, אוקיי, לא משנה, אני לא אריץ את זה כרגע, אבל מה שקורה זה שמאחורי הקלעים, תחשבו שלבינה מלאכותית ומשין לרנינג, בסדר, יש המון מודלים, יש המון אלגוריתמים שצריך להריץ, והמון השוואות והייפר פרמטרים, פרמטרים בעצם שצריך לשנות בשביל לזהות בעצם האם הנתונים טובים או לא טובים, אז מה שמשין לרנינג סטודיו יודע לעשות, הוא לקחת את הקובץ שלכם, להריץ לבד את כל המודלים, הוא ממש מריץ את כל האלגוריתמים שהוא מכיר, בסדר? בשביל לתת לכם תשובה על שאלה, האם לתת או לא לתת למישהו נגיד הלוואה, בסדר? אז נגיד, אני רק אראה לכם משהו מאוד מהיר, אז נגיד, הוא לקח את הקובץ הזה שהראיתי לכם עכשיו, ומריץ עליו מלא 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 מודלים, ואחרי זה נותן אאוטפוט, אומר, תשמעו, מכל המודלים, א', כאילו הוא בודק את המידע, כן? אבל כאילו מכל המודלים, המודל X נראה לי הכי טוב. ואז אפשר להיכנס ולראות, נגיד, הנה, בדיוק, אפשר לרשימת המודלים שהוא הריץ, אתה נכון, האלגוריתמים שהוא הריץ על המידע שלי, והוא נותן שהאלגוריתם הזה, או האלגוריתם הזה, יש לו אחוז דיוק יותר גבוה, יותר נמוך, ואתם, מה שגם מפה, יכולים להמשיך הלאה. שוב, זה קצת יותר כניסה פנימה ל-AI, אבל שוב, ראיתם, לא קידדתי כלום, אני רק שם קובץ, עובד עם הנתונים, ומתחיל לעשות עם זה, מה שנקרא, משהו שאני יכול להשתמש בזה, אני יכול גם לפבלש את המודל הזה, אני יכול להשתמש בו אחר כך, כבר לחיזוי אמיתי, אבל שוב, עוד פעם זה רק כניסה, כן? לא באמת משתמשים ככה, בצורה כזאת ב-AI, בטח שלא במשין לרנינג ודיפ לרנינג, אבל בשביל מישהו שרוצה ללמוד, זו התחלה, מה שנקרא, נקודת התחלה ממש טובה. אני אכנס, אוקיי, והנה דרך אגב זה מה ש... הראיתי לכם כרגע, זה ה-AutoML, שזה בפועל, אתם לוקחים את הקובץ, מעלים אותו, והוא עושה את כל העבודה בשבילכם. עכשיו על Computer Vision, אחת הנקודות האהובות עליי ב-AI, למה? כי פשוט הרבה שומעים על זה, הרבה רואים את זה, וכאילו, בהשוואה לדברים שקורים מאחורי הקלעים, מדובר במודלים וכלים שאתם רואים את התוצאה בשטח, זאת אומרת, אתה ממש, נגיד, זיהוי פנים, הטלפון שלכם, כן? אתם פשוט לא שמים לב לזה, אבל... הטלפון שלכם שנפתח כאילו על ידי זה שאתם מסתכלים עליו, זה פשוט כאילו שם וזה כאילו מובן מאליו, בסדר? יש המון טכנולוגיה שהם AI קלאסי, שזה כאילו מובן מאליו שזה אמור להיות שם, ואתם תמצאו עוד מלא מקומות שזה נמצא בהם, אז ויז'ן נגיד זה דוגמה ממש טובה. אחד הכלים, בסדר? שאני משתמש בהם המון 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 בעבודה שלי, זה פלטפורמה שנקראת PowerApps, בסדר? מה שנותן את הפלטפורמה של PowerApps, זה לייצר אפליקציות, בצורה מאוד, גם כן מאוד פשוטה, דרך אגב יש סשנים נפרדים על זה, שמדברים על איך לייצר אפליקציות ב-No-Code, זאת אומרת, אתם ממש יוצרים אפליקציה,
וכמה קליקים. זאת אומרת, אתם מושכים, עושים כזה קנבס כזה, מייצרים את האפליקציה שלכם ופבלישים אותה, ואתם יכולים לעבוד איתה בארגון. זאת אומרת, המטרה של האפליקציה זה פנים ארגוני, אבל כל ארגון יכול להשתמש, יש דוגמאות ממש יפות, כאילו של דברים ממש יפים גם אצלנו שעשינו, וגם אנשים בעולם שעושים אפליקציות מדהימות, דברים האלה. מה אבל יפה בדבר הזה, זה שליצירה של העולמות האלה, של אפליקציות ואוטומציות, מאפשר להשתמש בכלים של בינה מלאכותית, גם כן מובנים, כמו הקוגניטיב סרוויסס שהראיתי לכם מקודם, יש קוגניטיב סרוויסס כאלה, נקרא AI בילדר, שהם באים כחלק מהפתרונות שאפשר להשתמש בהם בתוך פאוראפס. אז אני אראה לכם דוגמה מאוד מאוד פשוטה של הדבר הזה. נגיד, ואני רוצה לבנות, בסדר, אפליקציה, שמה שהיא עושה, היא עושה OCR, בסדר? מי שלא יודע מה זה OCR, זה Optical Character Recognition, בפועל זיהוי של תווים בטקסטים, זאת אומרת, אני יכול לקחת לצלם מסמך, לסרוק אותו, ואני רוצה להוציא משם כל מיני נתונים, בסדר? תחשבו שאני רוצה להוציא משם, לא יודע מה, שם פרטי, שם משפחה, לא יודע, תחשבו מה אתם רוצים לצלם. אז נגיד, בשימוש, ב-No Code, אתם יכולים לייצר אפליקציה הזאת, ממש, בכמה קליקים, ואני אראה לכם. זאת אומרת, אתם בוחרים את המודל שאתם רוצים לייצר, ודרך אגב תראו כמה דברים ב-AI, כן, אתם יכולים לייצר ממש בכמה קליקים, אז נגיד אחד מהם זה נגיד text recognition ו-sentiment analysis וזיהוי של כרטיסי ביקור, כן, זיהוי שפה, בעצם זיהוי של מסמכים, זה מה שאני אראה לכם עכשיו, object detection, אתם יכולים לצלם נגיד משהו, הוא יגיד לכם כאילו אם זה משהו, או אני אראה לכם תכף דוגמה מגניבה לזה, נגיד אתם מצלמים והוא אומר לכם זה תפוח, זאת מכונית, בסדר? אז object detection, prediction, גם כן אתם יכולים לצלם משהו ולפי, לתת בעצם נתונים, ואז הוא יגיד על סמך הנתונים האלה אני כן או לא ממליץ לעשות משהו, בסדר? אז דוגמה למודל כזה שיצרתי זה מודל OCR, בסדר? שאתם לוקחים, מצלמים איזשהו מסמך, בסדר? העליתי פה, דרך, אתם תראו זה וויזרד ממש פשוט לייצר, זה קליק לקליק, אתם מראים מה אתם רוצים לסמן במסמך, אתם נותנים כמה דוגמאות למסמכים כאלה, ומה שקורה בסוף זה שאתם מקבלים איזשהו מודל מוכן, אוקיי? שאתם לא צריכים לעשות הרבה, אתם פשוט צריכים לקחת ולהכניס אותו לאפליקציה שלכם. עכשיו תחשבו שאת הדבר הזה, של בניית מודל לזיהוי מסמכים, בניתי בערך ב-5 דקות, ואז נגיד אני רוצה לבנות אפליקציה שיודעת להשתמש בזה, אז כל מה שאני צריך לעשות זה use, לייצר אפליקציה חדשה, הוא מאחורי הקלעים מייצר לי אפליקציה, ואתם תראו שהוא מייצר את האפליקציה, זאת אומרת הוא מייצר את הקנבס, הוא מייצר את, את כל הבסיס לאפליקציה שלי. טוב שנייה, זה ירוץ. ומה שאני אקבל, זה שאת היכולות AI שבניתי, בסדר? אני יכול להתחיל ולהשתמש בהם כבר באפליקציה. בסדר? אז אתם כשעושים הרצאות זה לוקח קצת יותר זמן, אבל תחשבו שמאחורי הקלעים רואים מקצה משאבים, ויש לכם מכונה, ויש לכם זה, אז עוד פעם, אתם לא דואגים לזה, כן, זה שירותים סאסיים, אתם מקבלים את זה out of the box, אבל מאחורי הקלעים, כן, הוא עושה את כל התהליך הזה. בואו נראה, יש שאלות דרך אגב לתאי? לא? שקט. אוקיי, עכשיו תראו, מה שהמערכת עשתה, היא יצרה לי קנבס, שמשתמש בשירות של OCR, בתוך האפליקציה, תכף אני אראה לכם שכאילו אפשר גם להשתמש בהמון כלים אחרים, שנייה, אינטרנט, אוקיי, אני לא אלמד אתכם מה זה פאוראפס, יש לי בשביל זה מסלולים כאילו שעושים את זה, אבל הקונספט הוא מאוד פשוט, אתם יכולים לקחת ולהכניס לתוך האפליקציה שלכם, מלא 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 אופציות של AI מובנה, זאת אומרת, הפורם פרוסס, כן, אובג'קט דיטקטור, טקסט רקוגנייזר, וקורא כרטיסי ביקור, והקונספט הוא מאוד פשוט, הקובייה הזאת, בסדר? אם אני אפעיל אותה, היא תגיד לי, תביא לי מסמך לדוגמה, בסדר? אז אני אקח נגיד OCR, סקן דוקומנט, לא זה, לא זה, בוא נראה איפה, קליטה כרטיס, כאילו, בוא נראה, איפה שמתי את ה... צריך לעשות סדר לפני בתיקיות. סורי. איזה יופי. אני צריך שזה יביא לי את הקובץ הספציפי שאימנתי אותו עליו. זאת אומרת, הרי תחשבו שאתם מאמנים מודל, אתם בעצם בוחרים במסמך שיש לו מבנה מסוים, בסדר? אז אני כאילו אימנתי את המודל כבר על מודל מסוים,
ואני רוצה שהוא ימשיך וישתמש בו. ואני לא מוצא את זה, כמו תמיד, זה ברגע האחרון לא עובד. בסדר, אני אנסה להיזכר איפה שמתי את זה. הקונספט הוא כזה שכשאני עושה אנלייז לקובץ, אני יכול לייצר שדות פה, אוקיי? שקוראים לקוביה הזאת, אני אכין את זה למקסימום, אני אזכר פתאום מה הנתונים, ומה אני מקבל את הפילדס נגיד שיש בתוך המערכת זיהוי הזאת, ושימו לב, אני אמנתי את המודל להוציא את השם של הבן אדם, את התאריך ואת כמה כסף הוא רוצה לקחת הלוואה נגיד. אז אני יכול לשים פה שדה שיקרא נעים, עוד שדה שיקח נגיד את הנתונים של הדייט, בסדר? אתם מבינים את הקונספט, כן? זאת אומרת, אני יכול לקחת את השדות בפועל שאני רוצה להציג. אני רק מהר נסה להבין רגע איפה שמתי את זה, סורי. אני אנסה לרוץ את זה. ליאור, אני רוצה להלחיץ, אבל יש לך כן, כן, אני רואה גם את הזמנים. בסדר, לא משנה, אבל הקונספט הוא פשוט, אנחנו יכולים להשתמש בכלי AI, בסדר, שיעשו את הזיהוי, על ידי זה שכאילו אני יצרתי אפליקציה, באמת בקליק, קליק, קליק, יצרתי אפליקציה, ובתוך האפליקציה אני יכול להשתמש ביכולות הבינה המלאכותית, יש לי כאילו באמת דוגמאות גם של AR, כן, שאפשר לעשות, אני נגיד בניתי לאחיין שלי אפליקציה של AR, שהוא מראה מה שנקרא בבית ספר, הוא ממקם כוכבי לכת בכיתה, ואז הוא מראה לילדים איך אפשר להסתובב סביב כוכבי לכת. זה כאילו דוגמה לאיך אפשר להשתמש ביכולות של AI, כן, שתופסות מרחב, ולמקם דברים כאילו בתוך אפליקציה ממש בצורה, מה זה פשוטה בצורה ממש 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 פשוטה. אפליקציה שאפשר לבנות באמת בכמה דקות, ולהשתמש בכל היכולות AI לזיהוי תמונה, קול, טקסטים, באמת ניתוחים מאוד מתקדמים שאפשר לעשות. זה ככה, שתדעו. עוד פרויקט מגניב, דרך אגב, בראיית מכונה, לא יודע אם שמעתם על פרויקט נקרא לוב, זה גם הילד הזה בן השבע, הוא רק מדגיש כאילו כמה שקל להשתמש בדבר הזה, בשביל לאמן מודלים, דרך אגב, מודלים לא פשוטים, אפשר לאמן מודלים מאוד מאוד מתוחכמים, ולעשות להם אקספורט ולהשתמש בהם גם ב-API שלכם, זה בפועל משתמש בטנסור פלור מאחור הקלעים, אתם יכולים לקחת ולהריץ מודלים שאימנתם על הטלפון שלכם, iOS, Android, להריץ בווינדוז, מה שאתם רוצים, באמת, לייצר מודלים בצורה ממש פשוטה. אני אראה לכם דוגמה למשהו שעשיתי, ממש כאילו כמה דברים כאילו שיצרתי ברגע. אתם מורידים את האפליקציה הזאת למחשב, היא חינמית, היא לא עושה שום שימוש במידע שלכם, חוץ מהאימון של כאילו, תמונות עצמם, שגם את זה הוא עושה על המחשב שלכם. אני נגיד, אחד הבעיות הכי גדולות שלי זה כשאני הולך לסופר, אני תמיד מבלבל בין פטרוזיליה לכוסברה, כאילו אני פשוט בחיים לא אלמד מי זה מי, אז החלטתי פשוט כאילו לקחת את הבעיה הקטנה הזאת שלי ולייצר מזה מודל. בפועל מה שעשיתי זה דבר מאוד פשוט, לקחתי מלא תמונות של כוסברה ופטרוזיליה, וכאילו כל מה שהייתי צריך לעשות זה פשוט לעשות אימפורט לתמונות, המודל מאחורי הקלעים מאמן את עצמו מה זה מה, ואז כל מה שאני צריך לעשות זה לקחת כאילו ללכת לסופר, לצלם נגיד משהו, ואז אומר לי, תשמע, זה כוסברה. ואז אני לא אתבלבל ולא אצטרך לקנות את שניהם רק בשביל הכסתח. בסדר? אז שתבינו, כאילו מודל ממש פשוט לעבודה, באמת, בכלום זמן אתם יכולים לייצר את הדבר הזה, תראו דרך אגב, יש פה סטופ טריינינג, עשיתי אותו דבר מודל לתמונות של ידיים, בסדר? אני לא יכול להפעיל לצערי את המצלמה, גם של הסשן פה וגם מה שנקרא פה במקביל, אבל הקונספט הוא זה שאם אני נגיד מראה את האצבע במסך, ואז כאילו אני אעשה פה פליי ומקמרה, אז הוא ידע לה כאילו איזה אצבע אני מראה, בסדר? והוא מראה לכם בדיוק איזה אצבע, כאילו כמה אצבעות יש, ובאיזה סבירות הוא טעה או לא, לגבי אחד המודלים שהוא מציג, בסדר? דרך אגב, שימו לב, הנה דוגמה, זה שתיים, והוא מבין שזה שתיים, כן, זה דוגמאות מניסויים שעשיתי. אז את הדבר הזה, אתם, כל אחד, באמת, כל אחד יכול להוריד למחשב שלו, לייצר את המודלים האלה, לייצר אותם ולהשתמש בהם באמת בכל פלטפורמה, באנדרואיד, ב-iOS, בווינדוס, בשירותים, כאילו לייצר API מהדבר הזה, כאילו שתבינו, יש פה אקספורט, בסדר?
זה כלי כאילו פשוט מדהים. לייצר local API, לייצר TensorFlow Lite בשביל שאתם תשימים את זה במובייל, לייצר TensorFlow כאילו בשביל לשים את זה כאילו ממש כמודל נורמלי. עכשיו שתבינו, הדבר הזה חינמי, בסדר? זה כאילו מדהים כאילו דברים שאפשר לעשות עם הדבר הזה, בסדר? במיוחד הקוסבה והפטרוזיליה, אחד הדברים. מקווה שרק אני, לא רק אני נתקל בבעיה הזאת. רגע, בוא נראה איפה המצגת שלי נעלמה. טוב, אז היינו בפטרוזיליה. הדבר הבא, בסדר? זה הנושא של conversational AI, והוא בפנים מכיל גם את זיהוי שפה ועוד כל מיני דברים. עולם הצ'טבוטים, בסדר? עולם מאוד מתקדם, אני עשיתי באמת המון הרצאות, מי ששמע או מי שלא מוזמן לראות באינטרנט לגבי צ'טבוטים, הם לא מה שאנחנו מכירים מפעם, הם מאוד חכמים, מאוד מתוחכמים, יכולים לשלב את כל מה שהראיתי עד עכשיו, את כל זה, בסדר? פלוס היכולת לדבר, זאת אומרת הוא מדבר, הוא עושה speech to text, כאילו הוא עושה text to speech כי הוא מדבר, והוא מבין מה אתם אומרים ומתרגם את זה, והוא עושה speech to text, והוא עושה את זה בהמון שפות, בהמון יכולות, גם הוא מזהה מה אתם אומרים, גם הוא מבין מה אתם אומרים, בסדר? כל הזיהוי שפה בתוך ההבנה הזאת, מאחורי הכלם הוא גם יודע להפעיל את כל הגורמים השונים, הוא יודע לפרק משפטים מאוד מתוחכמים, תחשבו שכאילו יש לכם משפט שאני רוצה להזמין חדר למלון מחר לעשרה אנשים לשלושה ימים, את המשפט הזה אתם יכולים ללמד את המערכת לפרק, לכמה ימים, כמה אנשים, ממתי, עד מתי, כל הדברים האלה, מערכות כמו לואיס, שזה חלק משירות קוגניטיבי של מייקרוסופט, שמאפשר לקחת ולנתח בעצם שפה, זה אחד הדברים כאילו שהופך את הצ'טבוטים לחכמים ומתוחכמים כל כך, בסדר? אז ככה שתדעו, שעולם הצ'טבוטים מאפשר לייצר צ'טבוטים באמת בכמה קליקים, ואני אראה לכם דוגמה, ואז אנחנו נסיים, של כלי שנקרא Power Virtual Agent, זה גם כן חלק מהסוויטה הזאת של Power Platform, שבה אתם יכולים לייצר צ'טבוט, על ידי גרירה, בסדר? ויצירה של conversation, זאת אומרת, אתם ממש יוצרים את התהליך של השיחה, אתם יכולים להגיד מה אתם רוצים לעשות, כאילו לשאול שאלה, ומה אתם רוצים שהוא יגלה, דרך אגב, הוא מכיל בפנים בינה מלאכותית, נגיד, אני יודע לזהות שמדובר באימייל, בסדר? ואם לא מדובר באימייל, הוא יגיד לי, תשמע, אני ביקשתי ממך אימייל או מספר טלפון, אבל אתה סיפקת לי משהו לא קשור. אני יכול להפעיל, בסדר? פעולות חיצוניות, אני יכול למשוך ולהגיד, אחרי שעשיתי איזושהי פעולה, תלך לפעולה הזאת, סתם אי אפשר, הוא לעצמו. באמת, המון המון יכולות של drag and drop, בסדר, אתם לוקחים, מייצרים צ'טבוט, ופשוט גוררים את השיחה, גוררים את הפלואו, מייצרים את התהליך, איך שאתם רוצים, בצורה ממש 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 פשוטה. עד כאן, מה שנקרא, באמת, רצתי בחומר, יש המון דברים, פשוט מאוד חשוב שתדעו, להשתמש ב-AI ובכלולות של AI זה לא משהו בשמיים, בסדר? זה לא משהו שרק נועד לאנשים שרק מבינים בזה ורק שמומחים בזה. אתם יכולים לקחת את הרעיון הכי קטן שיש לכם, את הסטארט-אפ שיש לכם, את הדברים שיש לכם כבר מובנים בארגון, כן? ולתת להם בוסט רציני בלי, אוקיי? להכניס מאחורי הקלעים עכשיו, אתה יודע, עשרות אנשים ובאמת, מה שנקרא, צוותים ענקיים שעובדים על זה, להכניס, ודרך אגב, אחד היתרונות הכי גדולים בשירותים כאלה של low code, זה שאתם יכולים לבחון אותם, אתם כאילו, קודם כל בודקים את המודל, האם בכלל שווה ליישם אותו, ואז אתם יכולים, אתם בעצם עובדים באיזה צומת דרכים, או להישאר ולהשתמש בשירות הזה כי הוא מספיק טוב, או ללכת באמת לעולם היותר מתקדם, ולהשלים את היכולות עם custom AI, שזה ממש לכתוב מודלים אמיתיים, עם אנשים שבאמת זה העבודה שלהם ביום יום, שזה דרך אגב מה שאנחנו עושים בעבודה. אז נראה לי הספקתי. תודה רבה ליאור, הרצאה מרתקת. מוזמנים לחשוב שאלות לליאור בצ'אט, אם יש כאלה, יש לנו כמה דקות ל-Q&A. אני מאוד אהבתי, זה באמת מדהים, היכולות האלה בלי שורת קוד אחד, הדברים שאתה יכול לעשות רק בדרג אנד דרופ, זה מטורף. מאוד אהבתי את הדוגמה של הפטרוזיל והכוסברה, התחברתי לה באופן אישי, אני גם צריך כזה. תשמע, אני יכול לשלוח לך את המודל, הוא... אני גם צריך, זה קורה לי כל הזמן. אני תמיד, אני נכנס לסופר ואמרתי לעצמי, רגע, אני עושה AI, למה שלא יהיה לי משהו כזה? אם יש שאלות, אז ניתן עוד איזה דקה או שתיים, ואם לא, אז נצא להפסקה. דרך אגב, ההרצאה הבאה של ברונו קפואנו היא בדיוק על AutoML, מה שליאור הזכיר קודם,
אז כל הנושא הזה של AutoML, היכולת בעצם להריץ באופן אוטומטי הרבה מאוד מודלים שונים, ולבחור אותה הכי טוב, אז זה הנושא. עכשיו תשמעו את זה ביותר משתי מילים מה זה. כן, כן. מוזמנים להישאר כמובן. טוב, אני לא רואה שאלות, אז נראה לי שנצא להפסקה. נכון? יאללה. תודה רבה לכולם. ורבע, תודה ליאור.